טוב, אז חזרנו עוד דרך שיש לנו לפתור בעיות, גם קשור למידלוורק קריאטור, מה שנקרא סטרטג'י פאטרן. סטרטג'י פאטרן... מגניב הפאטרן הזה. מה זה? מגניב הפאטרן הזה. אז בוא תסביר לנו עליו. לא, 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 לא. טוב, מה סטרטג'י פאטרן אומר רק שאם אני רוצה שיהיה אלגוריתם לפי איזה קריאה כלשהי, כאילו שהאלגוריתם ישתנה לפי איבנט כלשהו, אז אני אוכל לשתנות את האלגוריתם לפי קריאה. אוקיי, נכון. בדרך כלל יהיה מעורב איזה אינטרפייס או איזה אבסטרקט קלאס שמתאר איך לפתור את הבעיה. ואז יהיה לכם כל מיני אסטרטגיות שמממשות את האינטרפייס או האבסטרקט קלאס הזה. כל אחת בדרך שלה. הסטרטג'י פאטרן אומר שיהיה לכם כל מיני קלאסים שפותרים איזה בעיה כלשהי, שהם מממשים איזה אינטרפייס או אבסטרקט קלאס. וכדי לפתור בעיה בדרך מסוימת, אתם תצטרכו לבחור איזה סטרטג'י ספציפי. אז אותו דבר יהיה לכם באקספרס, אז יכול להיות לכם פונקציית middleware creator שתקבל לתוכה strategy. אוי, סליחה. שתקבל לתוכה strategy בקינפוג שלה. האסטרטגיה תהיה איך לפתור את הבעיה, איך לפתור את הבעיה של הוספת greeting עם hello world. אולי אסטרטגיה אחת שפותרת את זה על ידי להוסיף את המידע ל-request object. אולי יהיה אסטרטגיה אחרת שתעביר את המידע בגלובל או דרך סרוויס מסוים. אז יהיה לכם כל מיני אסטרטגיות לפתירת הבעיה, ואתם תצטרכו לפתור את הבעיה על ידי שימוש באסטרטגיה מסוים. בואו ניתן דוגמה. דוגמה, סשן, שאנחנו עוד מעט נדבר עליו. איפה אנחנו מאחסנים סשן, או איך אנחנו מאחסנים של סשן, יכול להיות בזיכרון, יכול להיות בדאטאבייס, יכול להיות במערכת הקבצים, יכול להיות עם רדיס. אז זה דוגמה לבעיה ואיך לפתור אותה. לדוגמה authentication, איך אני מאמת המשתמש. אז יכול להיות סטרטגיה של אימות משתמש על ידי פייסבוק, אימות משתמש על ידי טוויטר, על ידי לינקדאין, על ידי גוגל, על ידי יוזרניים ופסוורד, על ידי JWT. אוקיי, אז הרבה פעמים אתם תצטרכו להכניס למידלוורק קריאטור שלכם סטרטגיה שאומרת, אוקיי, אני מודע לבעיה, ככה אני רוצה לפתור אותה. הסטרטגיה בהרבה מקרים זה איזה מימוש של איזה אינטרפייס מסוים או אבסטרקט קלאס מסוים. אלה שלושת הפאטרנים שאנחנו בדרך כלל באקספרס לפתור איתם בעיה. ועכשיו מה שאנחנו נעשה, כאשר ברוב המקרים אתם לא תיצרו, כשאנחנו מדברים על בעיות שכיחות, אנחנו מדברים על בעיות שהקהילה פתרה כבר. אתם רק צריכים לדעת איך להשתמש בפתרונות שלהם באמצעות הכרת האסטרטגיות הזה. אז החלק השני של השיעור זה לא יהיה ליצור את המידלוור קריאטור בעצמנו, שזה גם לפעמים קורה אם יש בעיה בממשל זמין שאתם רוצים שהבעיה הזאת ייחודית לממשל זמין ואתם רוצים לפתור אותה בדרך שאתם תוכלו להשתמש בה בכל האפליקציות אקספרס בממשל זמין, אתם תיצרו למידלוור קריאטור. אם את הבעיה הזאת אפשר לפתור בכל מיני דרכים אחרות, הם תיצרו לה סטרטג'י. אם הבעיה הזאת צריכה להוסיף ל-request object מידע, אתם תיקחו ותרחיבו ב-middleware creator שלכם את ה-request object. זה כאשר אתם תיצרו. אבל ברוב המקרים, הבעיות שאנחנו נתמודד איתם, זה בעיות שכבר הקהילה עוזרת לנו לפתור אותה. הקהילה מספקת לנו איזה middleware creator ואנחנו רק צריכים לדעת להשתמש בו. אז הרבה פעמים, ברוב המקרים, אנחנו צריכים לדעת להשתמש בפאטרנים האלה ולא ליצור אותם. החלק השני של השיעור זה לדבר על הבעיות הספציפיות האלה, איך הקהילה נתנה לנו ספרייה שעוזרת לפתור את זה ואיך אנחנו משתמשים באותה ספרייה כדי לפתור את הבעיה. דקה אחת.
אוקיי. בוא נתחיל לפתור חלק מהבעיות שלנו. אז בוא נפתור בעיה של הגשת קבצים סטטיים. נעשה את זה בקובץ חדש. נקרא לזה static files. static files. הבעיה שאני מנסה לפתור זה הרבה פעמים אתם תרצו לשמר. our server wants to send static files. static files יכול להיות קבצי JavaScript או קבצי CSS או קבצי תמונה או קבצי פונטים. אז הרבה פעמים השרת שלכם פשוט תרצה לשלוח קבצים כמו שהם. אז אנחנו לא נראה, מה שאנחנו לא נרצה לעשות, בואו ניצור לנו איזה שרת אקספרס. ונשים לנו בתיקייה איזה קובץ סטטי, נכין לנו איזה תיקייה שנקראת פאבליק, ובתיקיית פאבליק נשים לנו כל מיני קבצים סטטיים. לדוגמה, בוא נשים לנו קובץ תמונה. אז ניקח איזה תמונה. ניקח איזה תמונה, ואנחנו רוצים שהשרת שלנו ידע עבור URL מסוים להביא את התמונה הזאת. אנחנו לא נרצה לעשות כזה דבר, אנחנו לא נרצה להתחיל לקנפג את השרת לכל הקבצים הסטטיים שלנו. להגיד, אם אנחנו מקבלים get לתיקיית public/logo.png, אז תעשה res.sendfile, אוקיי, ולשלוח את הקובץ שאנחנו רוצים. אנחנו לא נרצה לעשות את זה לכל קובץ סטטי שיהיה בלוגו PNG. מה שאנחנו נרצה לעשות זה להגיד, כל URL שמתחיל במילה public, תחפש את ההמשך שלו בקבצים ותשלח את הקבצים חזרה. אוקיי? אז זה בעיה שאנחנו נתקלים, להביא את הקבצים הסטטיים מתיקיית פאבליק. אנחנו יכולים להשתמש במידלוור, והאמת המידלוור הזה מגיע עם אקספרס, ואנחנו יכולים להסתכל על התיעוד של אקספרס, ולהסתכל על getting started, static files, ואנחנו נראה שאקספרס מגיע עם פונקציה מידלוור קריאטור, שנקרא static. אוקיי, אז אקספרס מגיע עם middleware creator שנקרא static, יכול לעשות לו מ-import מאקספרס, וזה middleware creator, שתזכרו, middleware creator זה פונקציה שאני קורא לה, והיא פותרת לי איזה בעיה, והפונקציה הזאת אני בדרך כלל מכניס קונפיגורציות מסוימות שמקנפגות את ה-middleware איך לעבוד. אז איזה קונפיגורציות הוא צריך? איפה נמצאת התיקיית פאבליק שלנו? אז אנחנו יכולים להגיד לו app.use, תשתמש ב-app.use בסטטיק שלנו, ותביא את הקבצים הסטטיים שנמצאים בתיקיית פאבליק. הוא מבקש את התיקייה של ה-OSSR. app.use מפעיל את ה-middleware creator הזה, אז זה אותו פאטרן. יש לנו, אנחנו עושים import לאיזה פונקציה. הפונקציה הזאת, אנחנו מקנפגים אותה עם ארגומנטים. הפונקציה הזאת מחזירה לנו איזה פונקציית middleware, היא מחזירה לנו איזה פונקציה עם request, response ו-next.
והפונקציה הזאת שהיא מחזירה request response ו-next יודעת לחפש בתיקיית public את הקובץ המתאים ולעשות לו, לעשות לו סל. אז עכשיו אם אנחנו נפעיל את האפליקציה שלנו, נעשה node static files ונשים תיקיית localhost 3000 public/logo.png. סליחה, זה לא public logo png, זה logo png. אוקיי, אם אני רוצה שזה יהיה public logo png, אז אני אגיד ל-middleware creator תעבוד עבור הנתיבים שמתחילים בפאבליק. ואז לדעתי זה יעבוד עם public logo png. כן, אבל זה אותו רעיון, אתם אומרים לו להביא קבצים מסוימים, אז כל URL שמתחיל במילה public, אני אומר לסטטיק URL לתפוס פיקוד, לחפש את הקובץ המתאים בתיקיית הפאבליק. אוקיי, אקספרס עכשיו הוא לא אידיאלי להביא קבצים סטטיים, זה לא שאקספרס הוא ה-go-to guy או girl כדי להביא קבצים סטטיים. ודווקא זה שהשרת שלכם של אקספרס יביא קבצים סטטיים, זה יעסיק אותו בדברים שהוא לא עושה הכי טוב, להביא קבצים סטטיים במקום בדברים שהוא כן עושה טוב, כמו להביא מידע מהדאטאבייס, וזה יעט לכם את השרת. לרוב הקבצים סטטיים אנחנו נשים בריברס פרוקסי, שזה NGINX, אפאצ'י, IIS, אנחנו נשים אותם אולי על CDN, Content Delivery Network, שרת מיוחד שיודע להביא קבצים סטטיים טובים, הם יעשו את העבודה הזאת הרבה יותר טובה, אז תיזהרו קצת שאתם מביאים קבצים סטטיים בשרת של REST שלכם, כי אם יש לכם 100 בקשות לשרת, ואתם מתחילים לטפל לא יודע, 100 בקשות בשנייה שהשרת שלכם יכול לטפל, סתם אני זורק מספר, ומתוכם 70 אתם הבאתם קבצים סטטיים, אז מאוד העטתם את השרת שלכם. במקום לעשות את המהות שבה הוא טוב. הוא גם לא טוב מבחינת קשינג, הוא לא מתמודד טוב עם קשינג של הקבצים, אז רק שתכירו את זה, עדיף להימנע שאקספרס לא יטפל בקבצים הסטטיים, אבל אפשרי. בוא נפתור לנו עוד בעיה, אותו רעיון middleware creator פותר לנו בעיה מסוימת, אז בואו נפתור לנו עוד בעיה ונקרא לקובץ הזה request body. ושוב ניצור לנו אפליקציית אקספרס. הבעיה שאני רוצה שנגדיר לנו זה כזה דבר, לפעמים נשלחים אלינו requestים, sometimes we have requests שמגיעים עם body, that arrives with a body. requestים מסוג, בדרך כלל requestים הזה הם מסוג post, או מסוג put, או מסוג patch. אז הם ריקווסטים שמגיעים עם body בריקווסט. אז הריקווסטים האלה מגיעים עם body. איך נראה body? זה מאוד תלוי בריקווסט. אם הריקווסט הוא מסוג, לריקווסט יש header של content type, application json, זה אומר שלרוב ה-body בריקווסט יגיע בפורמט של json. JSON format hello world. אם הריקווסט מגיע עם header שאני לא זוכר את הטקסט המדויק, content type URL encoded או encoded משהו, לא זוכר, אני צריך לבדוק את זה, URL encoded משהו כזה, או application URL encoded, לא כזה משנה, אבל אז הבאדי יגיע בפורמט
בפורמט כזה, JSON שהוא מאוד דומה לקווירי פרם, JSON פורמט, אמפרסנט, ככה שהמשתנים מופרדים באמפרסנט. אז יש לנו בעיה שהבאדי מגיע לנו בכל מיני דרכים שונות, ואנחנו רוצים לגשת לבאדי הזה בצורה קלה. לדוגמה, היה מאוד נחמד אם לדוגמה היינו עושים app.post לאיזה URL מסוים, נניח URL של לוגין. ב-URL של לוגין אנחנו מקבלים, היוזר שולח לנו אימייל וסיסמה. הפונקציית מידלוור שלנו הייתה מקבלת את הבאדי בצורה נוחה לשימוש. אז הבאדי הזה הוא מופיע ב-request object גם בלי שתעשו שום דבר, אבל הוא מופיע בצורת buffer stream, בצורה מאוד לא נוחה לעיבוד, בצורה שלא נוחה לכם לקחת. עכשיו האידיאל מבחינתנו היה שהיה לנו איזה מידלוור קריאטור שמה שהוא עושה יודע להתחשב בהדר, ואז יודע לשלוף את המידע מהבאדי, והיה נחמד אם אחר כך הוא היה מסדר לנו את זה באובייקט על ה-request object, והיה שם לנו, מרחיב לנו את ה-request object, שזה עוד דפוס שאמרנו, נכון? מרחיב לנו את ה-request object ושם בתוכו property של באדי עם הגוף שאנחנו מקבלים בבקשה. זה היה נחמד אם היה לנו דבר כזה. עכשיו אנחנו יודעים שכנראה יש, הקהילה מתעסקת עם באדי בגוף הבקשה, אז כנראה מישהו מהקהילה פתר לנו את זה, ואנחנו יכולים להשתמש באיזה מידלוור קריאטור שפתר לנו את זה, וזה מגיע עם אקספרס הפתרון. אז אתם יכולים לתפוס את המידלוורים האלה על ידי אימפורט לאקספרס. המידלוורים האלה נקראים, מופרדים למעשה לשני מידלוורים שונים, מידלוור שמטפל ב-content type application JSON, ומידלוור שמטפל בצורת שליחה השנייה, URL encoded. והמידלוורים האלה מתחלקים לשניים, לשני מידלוור קריאטור, אחד שנקרא JSON ואחד שנקרא URL encoded. אז אם אני רוצה שהמידע יגיע לי לבאדי בצורה נוחה, אני יכול להשתמש במידלוורים האלה, אני יכול להגיד app.use עבור כל request שנכנס, אם ה-request הזה הוא מסוג application JSON, ה-JSON מידלוור יטפל בו, ומה שהוא יעשה, הוא ירחיב לי את ה-request object ויוסיף שדה של body. ואני יכול להגיד app.use ל-requestים עם הסוג השני, URL encoded. ברגע שהפעלתי את שני המידלוורים קריאה האלה, פתרתי בעיה, את הבעיה של הבאדי. עכשיו אני אקבל בתוך ה-request object, אני אקבל את האובייקט של הבאדי עם הנתונים. לדוגמה, אני יכול לעשות response.send, request.body, אני מקבל אימייל. אז נקודה אימייל. אז ה-URL שלנו מקבל אימייל בבאדי ופשוט שולח אותו חזרה. אז בוא נפעיל את השרת. אז נעשה node request body. נפעיל postman. יש לנו URL ל-URL של לוגין. אז נפעיל localhost 3000 ל-URL של לוגין. אנחנו נשלח בקשה מסוג post. ואנחנו נשלח בבאדי של הבקשה, אז יש לנו, זה xwww form url encoded, ויש לנו raw json כדי לשלוח json, אז נשלח json עם אימייל והאימייל שלי, נראה מה אנחנו מקבלים חזרה, נעשה send, קיבלנו חזרה את האימייל. אוקיי, אז הצלחנו לפתור איזה בעיה מסוימת.
של הבאדי עכשיו מאוד מסודר לנו בנוח, ועכשיו אנחנו יודעים איך אנחנו מתמודדים. אני אסבר קטן על ה-use JSON ו-use, איך use JSON ו-use URL encoded טיפל בבעיה. אוקיי, אז מה שהוא עשה זה משהו, זה משהו, משהו כזה. אז אם אנחנו חופרים על ה-JSON, ושוב, זה מאוד פסאדו קוד, אז JSON זה, הקריאה לפונקציה הזאת, החזירה לנו פונקציית middleware, פונקציית, נעשה את JSON, נקרא לה JSON example. אמרנו שזה middleware creator, כלומר הקריאה לפונקציה הזאת החזירה פונקציה שנראית ככה. והפונקציה שנראית ככה היא הסתכלה על ה-request, היא הסתכלה על ה-headers ב-request, ובדקה אם ה-header הוא שווה application JSON. אז היא עשתה, אם ה-request, תדעי לה, אני, אם ה-request header content type. אוקיי, הבנתי איתך, אני אמצא לה, אוקיי, הכל בסדר. אוקיי. ואז העבירה ל-next, ואז הכניסה את ה-request פעם. עכשיו, ברגע שיש לנו את ה-request, יש לנו איך לטפל ב-request body, אנחנו יכולים טיפה להרחיב את השרת, את השרת רסט שלנו. אז סליחה. אז מה שתנסו לעשות, תנסו להרחיב את השרת רסט שלנו ולהוסיף לו גם בקשת פוסט וגם בקשת פוט. בקשת הפוסט של API user יוצרת יוזר חדש. אתם תקבלו בבאדי first name ולאסט name, אתם תצטרכו להוסיף את היוזר למערך של היוזר. בקשת פוט בשרת רסט מעדכנת יוזר, אתם מקבלים את ה-ID של היוזר שאתם רוצים לעדכן, אתם מקבלים את השדה שאתם רוצים לעדכן בבאדי, ואתם מעדכנים יוזר במערך ומחזירים את היוזר שהותקן והצלחה. בואו ננסה לעשות את זה עכשיו. עכשיו עוד משהו שאתם יכולים לעשות שמאוד יעזור לכם להבין איך נראה, להתאמן באפליקציית אקספרס מקצועית יותר, זה להשתמש באקספרס ג'נרייטור. Try to use express generator for creating your app. תעשו להשתמש באקספרס ג'נרייטור, להתחיל פרויקט מקצועי ולהעביר לאקספרס ג'נרייטור את השרת רסט שעשיתם, ואז להוסיף לה את ה-URLים האלה. כאשר אתם צריכים גם לשים, אם אתם כבר עוצרים באקספרס ג'נרייטור, תפרידו את ה-API users לראוטר. All the users API should be in a different router. תראו, יש לנו יוזר, כנראה אנחנו צריכים להוסיף גם יוזר. אז כנראה, מאוד מזכיר את הדוגמה שעשינו מקודם, אז כנראה אנחנו, בוא נפתח את זה. אם יש לכם יוזרס, אז כנראה יהיה הרבה יותר מסודר. יצרנו איזה פרויקט עם אקספרס ג'נרייטור. אז כנראה יהיה הרבה יותר מסודר אם בראוט שלכם, אתם תשימו ראוט של יוזר, כמו שעשינו פה כשמטפל בראוטים של היוזרים שלנו. אוקיי, אז אנחנו טיפה מרחיבים את השרת רס, מסדרים אותו יותר, יותר נחמד ויפה, ואת הקוד אני דוחף לכם שיהיה לכם דוגמאות של הקוד שעשינו. אנחנו נתרגל, נעשה את התרגול הזה עד עד הפסקת צהריים, והפסקת צהריים, ואנחנו נחזור באחת מהפסקת צהריים ונמשיך אחרי אחת. אז
סבבה, אני פה אם אתם צריכים איזה עזרה או משהו, צריכים איזה חידוד. ארנו, אני אשמח להמשיך את הדיסקוס על הסינק, נראה לי לא לגמרי הבנת מה אני מתכוון. גם בעד. אשמח להמשיך את הדיסקוס הזה. טוב, נעצור את ההקלטה.